אם נגיד לדוגמה, נגיד את חושבת שאת מכוערת, בטוח, וזה עושה לך רע, בטוח שאיפשהו, את, או שאת חושבת שאת, לפעמים את חושבת שאת יפה, ואת לא באמת יפה, ואז כשאת מכוערת, את חושבת שאת מכוערת, שאת לא באמת מכוערת. או שנגיד יש לך איזה זיכרונות, שפעם היית מאוד מאוד יפה, למרות שלא היית מאוד מאוד יפה, ואז זה מתקזז לך בי, אני מכוערת כשאני לא באמת מכוערת. אם אדם נגיד אומר, אני מכוער כשהוא לא מכוער, זה אומר שהוא לפעמים חושב או חשב שהוא יפה כשהוא לא באמת היה יפה. זה ההפך שלו. מה המחשבה השלילית? המחשבה השלילית, נגיד, היא, אני כישלון. מה ההפך שלו? אני הצלחה. איפשהו יש לך בראש, או היה לך, או יש לך איפשהו מסתתר בתוכך, השוואה. אני מוצלח מעבר למה שאני באמת. כשאתה משקר לחיובי, זה יבוא לך לשלילי. אם נגיד אוהבים אותך ותגיד איזה כיף לי שאוהבים אותי, עכשיו העונש, תגיד, ראה לי שלא אוהבים אותי. אתה שיקרת, אמרת כיף לי שאוהבים אותי, נכון? זו מחשבה טובה, אבל שיקרת, כי טוב, כיף לך גם בלי שאוהבים אותך. עכשיו תשלם שתגיד, ראה לי כשלא אוהבים אותי. עכשיו זה בסדר לשקר, אבל שתבין שזה בדיל, זה הדיל, זה העסקה. אתה הבנת? אם יש לך רגשי נחיתות, זה אומר שאיפשהו יש בתוכך רגשי גאווה. אם אתה מפחד מכישלון, זה אומר שאיפשהו רימית את עצמך ואמרת לעצמך, אני אצליח יותר מה שאתה באמת יכול. אם אתה נגיד חושב שאתה לא שווה, זה אומר שאיפשהו אתה חשבת שאתה שווה יותר מה שאתה באמת. עכשיו אתה משלם את המחיר. זה מחויב שזאת הנוסחה תמיד? כן. למה? עכשיו, איזה נוסחה אתה מדבר בכלל? איזה נוסחה? ההקשר הזה שעכשיו יצרת, בין אם אני מגזים בצד אחד, אז אני משלם על זה שאני... כן, עכשיו אתה חושב שזה משהו מיסטי, שזה כאילו אני עשיתי עבירה ואני מקבל עונש. אבל זה לא רק במובן הזה. נוסחה. אתה מלמד את המוח שלך, אתה שותה למוח פקודה, תקשיב, אני יותר טוב ממה שאני באמת. אז אתה משבש את המנגנון של המוח, אז המוח אומר, אין בעיה, אז לפעמים אני אתעקם לכיוון ההפוך. אני פחות על מה שאני באמת. עכשיו אתה נגיד מזייף, מה אתה נגיד מזייף? מה נגיד אתה מרמה את עצמך לטובה? בן אדם אומר, בוא נרמה את עצמי לטובה, בוא נחשוב שאני יותר טוב ממה שאני. מה אתה בעצם שותה למוח פקודה? אתה גם אומר לו שאתה יותר טוב ממה שאתה באמת, אבל אתה אומר לו עוד דבר. אל תאמין למנגנון הפנימי שלך, אתה כבר אל תסמוך על האמת, תדמיין. אז עכשיו הדמיון עבר לצד שני. אוקיי, אבל במקרה שלי נראה לי שהבעיה היא הפוכה. אני מדמיין על עצמי יותר מדי דברים שליליים, ואז אני מפחד לחשוב חיובי. זה לא משנה מה האגדה, אבל נכון שהיה לך גם זמנים שאתה לפעמים עף על עצמך, ואני אעשה ככה, ואני אצליח, והנה עכשיו אני אכבוש את העולם, אני אביא את המכה, נכון? כן. יפה, אז עכשיו אתה בצד השני. אוקיי, אז מה עושים את זה? אתה אומר לעצמך, אני לא משקר יותר, אין לי כוח לשקר, התעייפתי, אני לא רוצה לשקר, לא אמרתי לשקר, לא בא לי שקר, אני רוצה לדעת מה האמת. אני רוצה לדעת מה האמת. עכשיו אתה תבדוק נטו, נקי. מה המוח אומר לך? אומר לך אתה, מה המוח אומר לך? נגיד, אתה תיכשל, תגיד לו מה האמת, מה הסיכוי שאני אכשל? בוא נראה מה הסיכוי ונראה מה האמת, אם זאת האמת, זאת האמת. ואם זה, אם זה, אם זה נמצא בסיטואציות שאין לי איזשהו מנה, נניח איזושהי סיטואציה חדשה שאין לי באמת אופציה, אני לא יודע את זה, משהו חדש. אבל בגלל שיש לי התנאיה של חשיבה... אז אתה לא יודע בעצם אם תצליח או תיכשל, נכון? כן. אז מה עדיף שתגיד, אני לא יודע, אני אצליח להתכשל, אם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. אם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. מה רע בלהגיד אני לא יודע? אני לא מצליח באמת להגיד לעצמי, לא יודע. אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. אתה, טים רובינס, אתה מכיר? כן. איזה עוד שמות אתה מכיר מהחמולה הזאת? המורה שלו, לא זוכר עכשיו. חמולה, יש איזה חמולה כזאת, נכון? והם, יש להם ספרים של משפטי אמונה עצמית ומוטיבציה. ג'ימרון, מכל מיני טיפוסים, שאתה צריך להאמין בעצמך, וזה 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 וזה, נכון? כן. מה, ויכול להיות שגם כשהיית בבית ספר, היה לך מורה ששם לך משפטים, תאמין בעצמך, הוא אומר כאלה, נכון? עכשיו, מה זה שאתה לך במוח? זה שאתה לעצמך במוח, אל תעשה משהו אם אתה לא בטוח שתצליח. אוקיי. האמונה העצמית הזאת, היא בעצם שתלה לך במוח מחשבה, אל תעשה משהו אם אתה לא בטוח שתצליח. הבנת? כן. ואז כתוצאה מכך, אם אתה לא בטוח שתצליח, אתה כבר לא מנסה. בגלל ששתפו לך את המוח, תאמין בעצמך, תאמין בעצמך, תאמין בעצמך, אתה כבר קיבלת פקודה למוח שאומרת, אוקיי, אם לא תהיה בטוח שאתה מאמין בעצמך, אז אתה לא יכול לעשות. אז אם אני לא יודע אם אני אצליח או לא, אני לא יכול לעשות. אבל למה? אתה מנסה כי אתה רוצה לנסות, לא כי אתה בטוח שתצליח.
ובמהלך הניסיון... אתה הבנת מה אמרתי? הבנתי. מה הבנת? שעצם הניסיון הוא לא חייב להיות מותנה בהאם אני אצליח או לא אצליח. נכון? נכון. אוקיי, אבל עדיין יש לי עיוות של, של אמונה שאני יותר לצד שאני לא אצליח ממה שאני אצליח. כאילו, השקר אצלי כרגע שאני מרגיש על המוזניים, שאני נוטה יותר לצד השלילי מהצד החיובי, משום מה. המחשבות מרצות לי בראש ברגע שאני באמת מנסה. תמיד בממוצע, כל החיים שלך. עכשיו ניקח את כל החיים, זה בממוצע? לא, לא החיים... בסיטואציות מסוימות. בסיטואציה, אני נגיד שאני נמצא בסביבה של אנשים חדשים, לדוגמה, ואז אני נניח חושש לדבר לידם. נכון, שאלה לך תקופות בחיים שהייתם אנשים חדשים וחשבת כמה אוהבים אותי וכמה זה וכמה שם? נכון. יפה, זה ההפך שלו. אתה תצמד לאמת, אתה רוצה לשנות חשיבה או שאתה רוצה להאמין בעצמך? מה אתה רוצה יותר? מה בא לך, מה הפנטזיה שלך? להתחיל להאמין בעצמך, להיות בטוח בעצמך כמו פעם, מה הפנטזיה שלך? זאת הפנטזיה שלך? בשלב הזה, קודם כל המושג פנטזיה, כאילו אני... לאיפה אתה רוצה להביא את התודעה שלך, למקום שאתה תאמין בעצמך כמו פעם? אני רוצה לא לפחד מהאופציה, לקחת את הסיכון על עצמי ולחשוב חיובי בסיטואציות מסוימת. אבל אל תחשוב חיובי, למה אתה צריך לחשוב חיובי? כי... כדי שהאופציה הזאת תהיה קיימת. אז זה לא חיובי, לחשוב אמיתי, לא חיובי. אתה תשאל את עצמך מה האמת, מה באמת האמת. האם באמת, מה הבעיה? תן דוגמה לסיטואציה. אתה רוצה להגיד סיטואציה לתת? מה הסיטואציה? סיטואציה נניח שאני מגיע לאיזשהו מפגש של אנשים חדשים. כן. ו... ואז אתה מפחד. ואז אני מפחד לדבר ורצות לי כל מיני מחשבות שלי, אז... מה לדבר? מה אתה נגיד רוצה להגיד שאתה מפחד להגיד? ואתה לא מדבר כלום, נכון? כי אם לא תפחד לדבר, מה תעשה? אשתוק. לא, אם לא תפחד לדבר, מה תעשה? אז אני אדבר חופשי, ואני ארגיש חופשי, לדבר מה שאני רוצה, נכון? אני ארגיש שאני אין עוד מלבדי, נכון? אז הצד הזה הוא לא נכון, אז אתה הולך לצד שלא לדבר בכלל. כרגע מה שקורה, שיש לי דיבור פנימי, שהוא דיבור פנימי שהוא שלילי, ודיבור פנימי שהוא מנתח את מה שהולך להיות, והפחדה עצמית כאילו של, אם אני אגיד את זה, אז בטח עכשיו אני... בטח עכשיו אני אחשל, בטח עכשיו אני אגיד איזה שטות, בטח עכשיו, לא יודע, תהיה איזושהי תגובה שלילית, כאילו... הדיבור הפנימי השלילי הזה, הוא כנראה מגיע כתוצאה מזה שכמו שאתה אומר, עם עצמי אולי אני אהב את עצמי. אל תסבך דברים פשוטים. אתה עכשיו יושב עם אנשים? כן. סבבה, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להשתיק את הדיבור הפנימי השלילי הזה. לא, לא, כי מה הוא אומר לך? מה הוא אומר לך? אתה, אם מה הוא אומר לך? מה הוא אומר? הוא אומר לי שאם אני אגיד, נניח, אם אני עכשיו אדבר, אז... מה, מה תדבר? בוא בדיוק. לא משנה מה שאני אגיד. לא משנה, הוא אומר לך, תקשיב, אם אתה אגיד שלום, אז... מה הוא אומר? בוא נהפוך את זה לממשי, לא סיפור מהגדות. מה הוא אומר לך? שלום, אם עכשיו תגיד לאנשים במילה שלום, אז... שלום. אז מה הוא אומר לך? אם תגיד שלום, אז... אהלן, שלום, ערב טוב, ותשב, מה יקרה? יקרה מצב שיכול להיות מצב שאני אגיד משהו שהוא... שלא בדיוק מדעתי אותו. מה משהו? שנייה, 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 שנייה. אם אתה עכשיו, אתה רוצה לדבר איתם? כן, נגיד... מה אתה רוצה להגיד להם? להרגיש חופשי. מה אתה רוצה? לא, להרגיש חופשי אתה לא יכול, הנה, להרגיש חופשי אתה לא יכול. מה שדופק אותך, תקשיב לי. חופשי לשבילי, אין אפשרות, אין אפשרות, אין אפשרות, אין אפשרות. אתה אומר, אני רוצה להרגיש חופשי, אני רוצה להרגיש שאני יכול להגיד מה שבא לי ולא לפחד, נכון? אין אפשרות, כי זה שקר, כי אתה לא באמת יכול להגיד מה שבא לך ולא לפחד. אין אופציה כזאת. אין אופציה כזאת. אם אתה מנסה להרגיש חופשי, אתה מנסה להיכנס, אני עכשיו מרגיש חופשי, שאני אומר מה שבא לי ואני סומך על עצמי שיהיה בסדר, נכון? אין אפשרות כזאת, זה לא קיים באמת במציאות. זה שקר. אתה לא באמת יכול להגיד מה שבא לך ויהיה בסדר, זה לא נכון. בסדר, זה לא בדיוק לדעתי הבעיה. לא, לא, זאת בדיוק הבעיה. אמרת אני רוצה להרגיש חופשי. נכון אמרת את זה? כן, אבל אמרתי לא נכון פשוט, כנראה. אני התכוונתי להגיד חופשי מה... מהמחשבות. מה אמרות לך? אבל מה אמרות לך? מה הדוגמה? תן דוגמה פרקטית. עכשיו אתה יושב עם אנשים, סבבה? מה היית רוצה לעשות? מה אתה רוצה שיקרה? אני רוצה להרגיש בנוח? מה אתה רוצה לעשות? לא מה אתה לא רוצה. אתה מספר לי
מה אתה לא רוצה? מה אתה כן רוצה, תסביר לי? מה שאני כן רוצה זה שאני אהיה משוחרר מהמחשבות האלה. מה אני שאלתי? שאלת אותי מה אני כן רוצה. לא, מה אתה רוצה פוזיטיבי? אתה אומר לי אני רוצה להיות משוחרר מ. נכון. מה אתה רוצה שיהיה שם, לא משוחרר מ? כרגע זה הבעיה, כאילו, להשתחרר מה... ואין בעיה, שוחררת, ומה עכשיו? מה אתה רוצה שיהיה במקומם? שימו לב, אני שואל אותו... לפי הסיטואציה, תתרכזו. הוא אומר לי, אני רוצה להשתחרר במחשבה מסוימת. אני שואל אותו, אוקיי, ומה אתה רוצה לחשוב במקומה? עכשיו, אם המחשבה שבמקומה היא תהיה אמיתית, נעזור לו לחשוב אותה. אבל אם המחשבה שבמקומה היא לא אמיתית, זאת הסיבה שהוא לא מצליח להשתחרר, כי המחשבה החלופית היא לא נכונה. אם נגיד אומר, תעזור לי שאני לא אהיה מוטרד במה שאני חושב, ושאני ארגיש בנוח להגיד מה שבא לי. אבל זה לא נכון, אז איך זה יקרה? זה לא נכון באמת. עוד פעם, אתה אומר, אני רוצה להשתחרר במחשבות השליליות שלי, ומה אתה רוצה לחשוב במקומה? מה אתה רוצה שיהיה בראש? לא מה אתה לא רוצה. אני רוצה להיות מחובר לסיטואציה ולחשוב בהקשר של משהו... לדוגמה, מה זה אומר, לדוגמה, ואז מה יקרה? אין בה, ואז תהיה מחובר לסיטואציה, ומה אתה עושה שונה? אני לא אאבד כל מילה שאני חושב או לא חושב להגיד, ואני... אין אפשרות. אתה רוצה להרגיש בנוח לדבר בלי לחשב כל מילה שאתה אומר? אתה רוצה את זה? תראה, אני, יש לי, מה שמפריע לי באותם הרגעים זה הפחד מהתרסקות, פחד להתבזות, פחד מ... זה מה שמסתובב. אז מה הבעיה? אז תחשוב, לפני שאתה מדבר תחשוב, תחשוב בהיגיון, תראה מה אתה רוצה להגיד, ותדבר בהיגיון, מה הבעיה? זו הבעיה שהדבר הזה מפריע לי, הוא תורג. אתה רוצה לתת דוגמה? המחשבה הזאת... למה? כי אם תתבזה אז? אתה אומר, אני מפחד להתבזות. יש את הדרכים לטפל בזה. או אין סיכוי שתתבזה, או אם תתבזה לא יקרה כלום, נכון? נכון? אוקיי. נכון? לא נכון. או אין סיכוי שתתבזה, או אם תתבזה לא אסון, נכון? כן. עכשיו, אתה חושב שאתה חושב שיש סיכוי שתתבזה יותר ממה שבאמת? או שאתה רק פשוט מאוד מאוד מפחד שתתבזה, מה אתה חושב? אתה יודעת מה שאלתי? אני מאוד מאוד מפחד שאני אתבזה. למה? כי אני מפחד שאני... שאני אתבזה ו? אני מפחד אולי שאנשים יפסיקו לקחת אותי ברצינות, או... פחות יכבדו אותי, זלזלו בי. ומה האמת? מה האמת? יכול להיות שבאמת פחות יכבדו אותך וזלזלו בך, זאת באמת האמת. מה לעשות? מה נעשה? מה הבעיה בזה אבל? מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות בטוח שאנשים תמיד יאהבו אותך ויכבדו אותך ולא זלזלו בך? זה מה שאתה רוצה? אתה רוצה את זה? אין אפשרות. אין אופציה כזאת. מה אתה רוצה? אני רוצה להאמין פחות בזה שדווקא בהכרח יש יותר סיכוי שדווקא הדבר הזה יקרה. שמה? אני מאמין שיש יותר סיכוי שבאמת יקרה הביזיון הזה. זה מה ש... לא הבנתי, מהתחלה. כשאני, בוא נגיד שיש לי ברומטר של מחשבה. כן. בוא נגיד ברומטר של אמת, אוקיי? באותה סיטואציה. הברומטר הזה, המאזניים האלה, הם נוטים יותר לכיוון של השלילי, לכיוון של באמת שאני מאמין שאני... תקשיב. המאזניים מראים לך שהסיכויים לרעתך, נכון? כן. סבבה. עכשיו, האם המאזניים מראים לך שהסיכויים לרעתך כי באמת הסיכויים לרעתך, או כי המאזניים עקומים? מה האמת? שהחישובים שאתה עושה לא נכונים, או שהחישובים נכונים, ובאמת המאזניים לרעתך? מה האמת? זה סוג של... אני לא יודע, אני שואל שאלה, אם עכשיו יש מולך עשרה מחבלים, הסיכוי לרעתך, זאת באמת האמת. מהמתגמים שלי שאני זוכר באותו רגע, האמת היא שיותר מקרים כאלה של ביזיון שקרו. בסדר, זאת האמת, זה טוב, אז אתה צריך לשמוח, אז אתה צריך לשמוח שזה מה שאתה חושב, כי בזכות זה אתה ניצל מהמצבים היותר קשים. כן, אבל אם הפחד הזה... אתה הבנת מה אמרתי? כן. אם אתה עומד מול הריות בספארי, אתה מכיר את הוא שראה את הריות בספארי? כן. והוא הרגיש שהוא בטוח בעצמו, והסיכויים לטובתו, והוא הלך לדבר איתם, אתה מכיר? היית באינטרנט? מכיר, אבל מה קורה אם אני ליד הנביאים גם מרגיש ככה? אבל שמה, המאזניים לא מכוונים. אז
בדיוק. אתה יודע, אני שאלתי שאלה. כשאתה מפחד מהסביבה, האם לדעתך זה בגלל שהמאזניים לא מכוונים נכון, ולכן הם מראים לך שהולך לקרות אסון, למרות שזה בסך הכל ארנבים, או שהם מכוונים נכון ואתה לא צריך להיזהר. מה האמת? שהמאזניים לא מכוונים נכון. יפה. אז אנחנו מה צריכים? זאת אומרת, שאני לא בטוח בזה. אז איך נדע? אז איך נדע? אז בוא נבדוק. למה אתה חושב שהסיכויים לרעתך? ובוא נבדוק אם זה מחויב או אפשרי. הבנת? כן. פשוט צריך לראות מה האמת, לראות מה אני חושב שהולך לקרות. בוא נראה מה האמת, מה הסיכוי שזה יקרה, כמה רע שזה יקרה, האם אני יכול למנוע את זה, בוא נראה מה האמת. אם זאת האמת, זאת האמת, מה לעשות? אוקיי, בוא נגיד אם יש לי חלום להיות דמות ציבורית באיזשהו שלב, אוקיי? חלום? נניח, אתה מתכוון להגיד... יש לי מטרה שהיא יותר גדולה. אתה מתכוון להגיד, בוא נניח שיש לי פחד להיות סתם מישהו, נכון? זה מה שרצית להגיד, נכון? לא. מה שרציתי להגיד אמרתי, זה הכוונה. מה? נגיד יש לי חלום להפוך כן. להיות דמות ציבורית. מה דמות? זה לא מה? זה לא מה? לא, אני מנסה לקשר... מה זה דמות ציבורית ולא? ולא? כאילו דמות ציבורית שהיא יותר... אתה דמות ציבורית, אתה עכשיו דמות ציבורית, שיותר אנשים מכירים אותך. כן, ואז אני... ולא מפחד... להיות מישהו שאף אחד לא מכיר אותו. זאת אומרת, אתה מפחד להיות מישהו שאף אחד לא מכיר אותו. אפשר להסתכל על זה ככה. לא, זה אותו דבר. הלאה, נו, אז בוא, אני אתה רוצה דמות ציבורית ו... וכנראה שמה שמפחיד אותי זה שאני אהיה מעורב בסיטואציות שליליות, שעלולות באיזשהו שלב לצוף. רגע, מתי? שבעובד יהיה מעורב? כשאני אהיה, נניח אני רץ לראשות הממשלה, בסדר? אוקיי. עכשיו, אני רוצה להיות ראש ממשלה. עכשיו, ברגע שאני רץ לראשות הממשלה, יהיו כתבות חיוביות, נניח, בצד אחד, ויהיו כתבות שליליות בצד שני. נכון, עד כאן זה גדולי. אז אני... חושב שאני... דרך אגב, גם אם לא היית עושה שום דבר חיובי, היו כתבות חיוביות, וגם אם לא היית עושה שום דבר שלילי, היו כתבות שליליות. אז זהו. אז מה הבעיה פה? איפה הבעיה? הבעיה שלי שאני מפחד נניח שהכתבות השליליות, שאני ייצר לעצמי הרבה דברים שליליים, שאחרי זה יצופו. אוקיי, ומה האמת שזה יכול לקרות? לכן זה אולי משתק אותי כשאני מדבר עם אנשים. אוקיי, יכול להיות. זאת האמת, אז. אז מה, אין פתרון לזה? מה, אני חייב להיות ככה? אם אתה מפחד, השאלה אם הפחד הזה הוא אמיתי או לא. לדוגמה, עכשיו אתה יושב עם אנשים, סתם חברים, ואתה מדבר איתם. מה הסיכוי שאתה תגיד איזה משהו שיצור בעיה כל כך גדולה, שאם אחר כך תרוץ, יביאו נגדך כתבה שלילית? מה הסיכוי? אם זה אנשים שהם חברים שלי, אם אני נניח מכיר אותם יותר זמן, אז אני מרגיש יותר חופשי. נכון, ואם אתה לא מכיר, אז בסדר גמור, שאתה חושש. אם זאת האמת, זאת האמת, מה לעשות? מה אתה רוצה שיקרה? המאזניים שלך מכוונות או לא מכוונות? אני חושב שהן לא מכוונות עדיין. למה לא? אבל זאת באמת האמת. אתה לא סבור עם עצמך מה האמת, זאת הבעיה. כשאתה אומר לעצמך, אני מפחד שאני אביא על עצמי בעיות, הפחד הזה הוא אמיתי או לא אמיתי? זאת השאלה. אני לא יודע. אז בוא נתחיל בלבדוק מה את ההוכחות. עכשיו בית משפט אומרים אתה פושע, איך ומה עושים? בודקים, בוא נראה אם הוא פושע או לא פושע, נכון? נניח סיטואציה כזאת, כשאני מדמיין נניח שאני אגיע לבית משפט, אפילו אם לא עשיתי שום דבר רע, ושופטים אותי על זה, נניח אני נוטה להאמין יותר שישפטו אותי לרע. שאני איכשהו ידפוק את עצמי וישפטו אותי לרע. זה נושא שיחה אחר. אבל למה? זה אותו מהות. אבל זה אולי מסיבה אחרת, אולי פעם שפטו אותך לרע. אז על זה אתה חושב שעכשיו תמיד ישפטו אותך לרעה. אולי פעם שפטו אותך לרעה ובגלל זה אתה חושב שעכשיו תמיד ישפטו אותך לרעה. אולי אתה שפטת את עצמך לחיובי יותר מדי ואז התאכזבת ועכשיו אתה שופט את עצמך לרעה. אני לא יודע מה הסיבה, יכול להיות כל מיני סיבות. אז אוקיי. אבל אנחנו עברנו מנושא לנושא. מההתחלה, אתה רוצה לעשות מההתחלה? אמרת שלום, אני רוצה להרגיש ש... אני רוצה... להיות יותר טוב, למרות, בידיעה שיש לי איזושהי מטרה גדולה, כן? ובידיעה שאתה יכול להיכשל. ובידיעה שאני יכול להיכשל. ובידיעה שיכול להיות שבגלל המטרה הזאת החיים שלך יהיו יותר רעים מאשר היום. אתה מודע לזה, נכון? כן. ברגע שאתה מציב מטרה, זה אומר שיכול להיות שהרצון שלך להשיג את המטרה ידפוק לך את החיים. יכול להיות שהוא יסדר לך את החיים, יכול להיות שהוא ידפוק לך אותם, נכון? אתה מודע לזה? כשאני אשיג אותה, כן. כשתשיג, לפני שתשיג, ואחרי שתשיג, ותוך כדי שתשיג, ובדרך להשיג. יכול להיות מלא אופציות. נכון.
אם אתה יושב בבית ויש לך מטרה ללכת לטייל, יכול להיות שתעשה תאונת דרכים, אתה מבין את זה, נכון? יכול להיות שהטיול הזה יהפוך להיות אסון, נכון? כן. יפה, אתה מודע לזה? הלאה, אז מה אתה רוצה עכשיו? משתדל לא להתפקס על המחשבות. אה? משתדל לא לשים שם את הפוקוס. אז איפה אתה רוצה לשים את הפוקוס? על משהו שלא הפריע לי למות. איפה אתה רוצה לשים את הפוקוס? איפה אתה רוצה שהפוקוס שלך יהיה? אני רוצה שהפוקוס יהיה על האמת, אני יודע. על האמת? מה יש באמת? את שני הצדדים. אבל מה האמת? שאתה לא באמת רוצה שהפוקוס שלך יהיה על האמת. אתה רוצה, כדי להתקדם, אתה אומר, אני רוצה שהפוקוס יהיה על החיובי. כרגע אני מרגיש כן, שאני... זהו. אתה בלב שלך, מה החלום שלך? החלום שלך, כרגע הוא, תקשיב, אני רוצה להתקדם בחיים, ויש לי מחשבות שליליות שתוקעות אותי. אני רוצה שכשאני ארצה להתקדם בחיים, שהראש שלי יתפקס על המחשבות החיוביות, שאני אאמין בעצמי, שאני אראה את עצמי מצליח, שאני אראה שאני יכול להצליח. אתה רוצה לשקר את עצמך, נכון? אני רוצה לפחות שהוא לא יתפקס על השליליות. כרגע אין אפשרות. או על שניהם או על השלילי. זה מה יש. או על שניהם או על השלילי? או על החיובי, אבל אז יכול להיות שתיפול השלילי. אוקיי, איך? על שניהם? על שניהם נראה לי זה רוצה עדיפה. אז תתפקס על שניהם. אז כל פעם שמוח אומר לך, תקשיב, אתה הולך להיכשל, תגיד לו נכון, אבל אולי אני אצליח. שמעת? אל תגיד לו לא נכון אני אצליח, זה לא נכון, אבל אולי אני אצליח, אבל נכון שאולי אני אקשה, אבל אולי אני גם אצליח. לך על שתי האופציות. כל פעם שהמוח אומר לך, תקשיב אדוני, אתה יכול לסבול. תגיד נכון, מה האמת? שיכול להיות שאם אני אהיה מהאנשים האלה, אני אגיד דבר שאחר כך ידפוק אותי במרוץ שלי לראשות הממשלה, נכון? אבל גם יכול להיות הפוך, שאני אגיד דבר חכם, שאחר כך יגידו, תראו, כבר אז אנחנו זכרנו איזה חכם הוא. עכשיו, מה האמת? שהסיכוי שתגיד דבר שלילי ודבר חיובי הוא זה, נכון? כן. אבל אם אתה תרצה להאמין בעצמך ולעוף על עצמך שאתה תותח, זה לא יעבוד לך, כי יש בך פחד, וכי זה לא נכון, אתה יכול להיכשל. אבל אם יש סיטואציות שאני צריך לעשות את זה, נגיד... מה לעשות? שאתה צריך מה? נגיד... שאני צריך לעשות מה? לעוף על עצמך, נגיד... אז אין לי פתרון. אני יכול לתת את זה. שאתה צריך לעוף על עצמך? כן. מה לדוגמה? מה זה בעיניי נגיד? בעיניי זה נגיד, מגיע... שאתה צריך לעשות פרזנטציה ולהגיד, אני הכי חכם, אני הכי מוכשר, הכי טוב, כן? לא, להגיע למסיבה וכאילו, להתנהג ככה שאני... לא שם על אף אחד? לא, שאני על גג העולם, שאני... רגע, אתה באמת על גג העולם אבל לא? למה אתה צריך לעשות את זה? לא הבנתי. אתה צריך להתנהג כאילו את על גג העולם? מה זאת אומרת? למה אתה צריך את זה? כי זה מה שאני רואה נניח שקורה. מה? אתה אמרת, אני צריך לעוף על עצמי, נכון אמרת את זה? כן. אמרת את זה? כן, יפה. נגיד יש סיטואציה מסוימת שאני חושב, כן. שאני צריך להרגיש שם בהיי, כאילו לעוף על עצמי. אתה, נגמר המסעי, נגמר להרגיש בהיי, אין יותר היי, אין יותר דאון, אין יותר את המשחקים, אתה אותו רוצה היי ודאון? אם היי יש דאון אחר כך, אתה, אם אתה לא רוצה דאון, אין היי, אין, ותר על היי, ותרת על הדאון. אני לא עף על עצמי ולא בדאון. רגע, מבחינתי זה סוג של... בילוי. כאילו, לא, זה אופציה, היא חייבת להיות מנוטרלת האופציה הזאת? כן. למה? אם אתה מותח את הגומיה לפה, היא אחר כך תעוף לצד שני, נכון? אם אתה רוצה שהיא לא תעוף לשם, אל תמתח אותה לפה, מה אתה רוצה? אתה רוצה, אתה רוצה שאני אמצא לך דרך איך לא להפסיד כסף בורסה אף פעם? אל תנסה להרוויח. לא, למה אמרתי את זה? אני אמרתי את זה, אני אמרתי את זה. אף פעם. אבל אני אומר את זה. אתה מתכוון, אני מוכן להפסיד כסף, אבל לא כשאני לא ארצה. אתה אומר, אין לי בעיה להפסיד כסף, אבל לא כשתהיה מפולת, נכון? אין אפשרות, אם אתה רוצה להיות בטוח שלא תהיה מפולת, אל תנסה להרוויח שם שקל. זה בדיוק החידור, זה בדיוק הבעיה. כי אתה רואה שבדוגמה שאתה נותן, הפוקוס הוא על המפולת. למה הפוקוס צריך להיות על המפולת? כאילו, אוקיי, אני יודע שכאלה... זה בסדר, אתה מוכן להפסיד במפולת? כן. אז יאללה, סלח צחק, אין בעיה. אבל מה הבעיה? כאילו... רגע, שנייה, אתה מוכן להפסיד במפולת? אתה מוכן להפסיד את הכסף במפולת? אין לך בעיה שיסנעו אותך ותיכשל? הרי זאת הבעיה, שאתה לא מוכן להפסיד במפולת. אתה אמרת, אני מרגיש שאני מפחד להיכשל, זה מה שאתה אמרת, נכון? אתה אמרת את זה, אני לא אף על עצמי, כי אני מפחד מהכישלון, נכון שאמרת את זה? זאת אומרת שאתה לא מוכן להפסיד במפולת. אז אתה לא יכול לשחק. אם אתה אומר, אני לא מוכן להפסיד, אתה לא יכול לשחק. אין אופציה לשחק אם אתה לא מוכן להפסיד. אתה פה? כן. אוקיי, אפשר לאזן את המינון של כאילו, אוקיי, יש פחד מהמפולת? אתה אומר, אני רוצה... בוא נגיד אם אני נוהג באוטו, כן?
כן. אז אני בסדר, אני מודע שיכולה להיות תמונה, אבל אתה יודע, זה מאוזן אצלי, כאילו, המחשבה שם לא, עכשיו תקרה תמונה, עכשיו תקרה תמונה, כאילו, זה לא קורה. המחשבה מניח בנהיגה, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. במודע. לא נכון. כשאתה נוסע ברכב, המוח שם כל הזמן אומר לך, עכשיו תקרה תאונה, עכשיו תקרה תאונה, ולכן אתה נוסע יחסית זהיר. כי אם לא היית חושב, עכשיו תקרה תאונה, היית נוסע איך שבא לך, ואז הייתה קורה תאונה. בסדר, אבל היא מאוזנת, כאילו, היא לא... לא, היא לא מאוזנת. אתה פשוט קיבלת שאולי תקרה תאונה, אז אתה נוסע יחסית זהיר, לכן אתה לא חושב שאולי תקרה תאונה, כי אין סיכוי שתקרה תאונה. אבל בשנייה שהיית אומר, בוא לא נחשוב על זה שאולי תקרה תאונה, באותה השנייה היית מתחיל לנסוע איך שבא לך, ובאותה השנייה היית מתחיל לחשוב שלך לקרוא תאונה. אתה לא מפחד שתקרה תאונה, כי אתה מפחד שתקרה תאונה. סבבה, אבל בוא נגיד שאני עכשיו נוהג, והמחשבה הזאת שתקרה תאונה, היא בהגזמה נמצאת אצלי, אוי, עכשיו אני כאילו ממש מגזים עם זה, אז אני מגדיר את הסיכון שתקרה תאונה. לא בהכרח, לא נכון. יכול להיות שלא תיסע בכלל. אלה שנוסעים על רועדים הפחד לנסוע, שלא תהיה תאונה, נגיד שאין תאונות, רק תאונות עצמיות. אוקיי, אתה מסכים איתי שזה בעיה? אה? אני במצב שלי... ומה אתה רוצה, אתה צודק, זה בעיה, אז מה אתה מעדיף שיהיה, אז מה אתה רוצה לחשוב, שאין? בוא נחשוב שאין מצב שתהיה תאונה. לא, אני רוצה לשלוט במינון של המחשבה הזאת. אתה, תקשיב, מה אתה בעצם אומר, מה זה מינון? אתה בעצם אומר, אני רוצה לשקר קצת, אתה רוצה בסוף להצמד לאמת או לא? מה אתה רוצה, את האמת או לא את האמת? אם אתה נצמד לאמת אלינו בה, תגיד על צחמי עכשיו אני בודק מה האמת, מה הסיכוי הרע לי שאני אפסיד, מה הסון אם אני אפסיד, אתה נצמד לאמת. אם אתה לא נצמד לאמת, התחלנו להיות בבעיה, כי זה לא תקשירים כבקשתך. אתה אומר, עכשיו אני רוצה לשקר קצת, אבל אני רוצה שזה לא ידפוק אותי הרבה, ואני רוצה במינונים המסוימים. אני רוצה קצת לעוף על עצמי, אבל אחר כך לא להיות הרבה בדיכאון, נכון? זה לא תמיד מה שאתה רוצה. אם זה יהיה מה שאתה רוצה, אין משמעות לכלום. אתה עכשיו הולך ברחוב ומישהו עובר לידך ואתה לא אומר לו כלום. מה הסיכוי שהוא יתקוף לך? פחות גדול. עכשיו אם אתה תקלל אותו, מה הסיכוי שהוא יקלל אותך בחזרה? אה? יותר. ומה הסיכוי שהוא ידקור אותך? גם יש סיכוי, נכון? יש סיכוי. עכשיו אתה אומר, תראה, אני רוצה לקלל אנשים, אבל לא בטוח שהם רק יקללו אותי. לא, אני לא רוצה, אני לא מוכן שידפקו לי מכות. זה אותו דבר, כי אני אומר לך, אם אתה, אין מה לעשות, ברגע שאתה לא נצמד לאמת, אתה בבעיה. ברגע שאתה לא נצמד לאמת, ברגע שאתה מתחיל לשקר את עצמך קצת, ברגע שאתה אומר לעצמך, עכשיו אני אכנס ואני אדמיין שאני יותר טוב מכולם, עכשיו אני אכנס ואני אדמיין שכולם אוהבים אותי. אין לי מושג מה שיקרת, ברגע ששיקרת קצת, אתה בבעיה. אם שיקרת קצת, אתה בבעיה, הסתבכת. אתה מבין מה אני אומר? כן, אני מבין את זה, אבל זאת בדיוק הבעיה שלי. אני יודע זאת הבעיה שלך עכשיו, מה אתה רוצה? אני מאמין ש... מה אתה רוצה שיהיה? לאיפה אתה רוצה? מה, איזה סגנון חיים אתה רוצה? אתה לא מוכן לוותר על התענוג לרמות את עצמך קצת, נכון? עכשיו, מה האינטרס שלו? יכול להיות שהוא אומר לעצמו, מה, אם עכשיו אני אצמד לאמת, אז האמת היא שאני דפוק, אז כאילו מה, אז אומנם אני לא אפחד, אבל בסוף אני נשאר עם האמת שאני דפוק. אבל זה לא האמת, כי אם היית נצמד לאמת, היית רואה שאתה גם לא דפוק, אתה מושלם איך שאתה. אם היית נצמד לאמת, היית מרגיש שאתה על גג העולם. היית הופך להיות אלוהים, היית הופך להיות מושלם. אבל אתה לא נצמד לאמת, ועכשיו אתה כמו בתוך הלופ של זה, אתה כאילו משקר כדי לא להרגיש רע בזה שתצמד לאמת. אני שואל את עצמי, מה האינטרס שלו לא להגיד סבבה, מה עכשיו אני נצמד לאמת, מה שנכון נכון וזהו. אני חושב שהוא חושב שאם הוא יצמד לאמת יהיה לו רע. מה יהיה לו רע? כי הוא אומר, כן, אבל אם יצמד לאמת, אז אני באמת לא טוב בזה ובזה ובזה ובזה, אז יהיה לי רע. אז מה, אני לא יכול לשקר כשאני קצת יותר טוב ממש שאני כדי שאני אוכל להתקדם? אז הוא אומר, לא, אם אתה משקר קצת, יכול להיות שתסבול הרבה. אבל אם הוא אומר, אני יצמד לאמת, הכל היה מושלם איך שאתה והכל בסדר גמור. כנראה שאתה יכול ללמוד להיצמד לאמת 1,000 שנה, אבל במחשבות שלך אתה לא נצמד לאמת עם עצמך. אתה הבנת אותי? החוכמה זה לא רק ללמוד תיאוריות להיצמד לאמת, להטיל ספק, במחשבות שלך לעשות את זה עם עצמך. מה השאלה שלך? שמע,
תשמע, אני עכשיו במצב שנעצר לי הקטע של השאלה, אני בשוק מהתשובה, אז אני צריך להקל את התשובה. בשוק? כאילו אני כבר לא אוכל, אתה מבין? לא, לא. אוקיי, מישהו רוצה להוסיף, אתה רוצה להגיד משהו? אני רציתי להגיד משהו על זה. כן. אני רציתי להגיד על זה משהו, מקודם שהוא דיבר על הקטע של מסיבה ש... כאילו התנודות שלו פחות ירדו, אז הוא לא יכול להיכנס ולבלוט בצורה חיובית. בראש שלו. בראש שלו. אז אני אומר שכן, גם אפילו כשאתה נגיד קרוב לאמת ואתה אומר, אני יכול להצליח ואני יכול להיכשל באירוע הזה שאני הולך אליו, אבל באותו שנייה שאתה נכנס, אתה כן יכול להגיד, אני הולך להיות היום מסמר הערב. ולהרגיש ככה. נכון, אבל מתוך הבנה שאולי זה לא יצליח לך, ויכול להיות שאנשים יחשבו שאתה מסמר הערב, יתנו לך מכות עם פטיש. לא, בסדר, אבל כשאתה מראש, יש לך בתודעה ששתי האפשרויות קיימות. תראה, יש, שנייה, יש, בא לי להיות מסמר הערב, זה לא שקר. יש, אני אנסה להיות מסמר הערב, זה לא שקר. יש, אם אני אעשה את זה ואת זה, אולי אני אהיה מסמר הערב, זה לא שקר. יש, בא לי לחשוב שאני מסמר הערב, זה לא שקר. הכל בסדר. אבל אם תגיד לעצמך, אני עכשיו יהיה מסמר הערב, אני עכשיו מתנהג כאילו אני משהו שאני לא באמת. אתה בבעיה, אתה תכף אתה, מישהו יגיד לך, יבזה אותך, ואז אתה תרגיש שדפקו אותך. שנייה. מה זה להיות משהו שאני לא באמת? כאילו, אני אומר לך דבר אחד, קח את מה שאתה חושב, אני אומר לך דבר אחד, תקשיב, אני לא יודע מה אתה אומר, אני לא יודע מה אתה שואל אפילו, אני לא יודע מה השאלה ומה הנושא, אני אומר לך דבר אחד, תיקח את המחשבות שעוברות לך בראש, תשאל עצמך, האם זה באמת נכון? זה הכל, אם תעשה את זה ותגיע למה שבאמת נכון, לא תהיה לך את השאלה שלך, הבנת? זה הכל, זה במאה אחוז שלא בדקת עד הסוף אם זה נכון למחשבות, זה במאה אחוז, הבנת אותי? הבנו? שאלה קטנה, אפשר? כן. מה שאמרת בסוף, שאם הוא יבדוק, אם הוא יצמד למת עד הסוף, אז הוא יראה שהוא כאילו מושלב, הוא אלוהים וכו' וכו'. למה זה לא הבנתי? שמה? אם הוא יבדוק את האמת עד הסוף, כן. אז הוא יראה שהוא מושלם, והגג העולם, אני חושב שאמרת, כן. זה באופן יחסי, זה באופן יחסי, זה לא באמת כל האמת. אז על גג העולם, הכוונה להרגיש מושלם, לא... לא הבנתי את זה. הוא הרגיש שלם עם עצמו. לא במובן שהוא התכוון על גג העולם שאני יותר טוב מאחרים, על גג העולם עם כולם. במובן הזה. במובן ש... כן, שיש להם עכשיו. למה אתה טוב מאחרים? זה לא מה שאמרתי. קודם כל, גם האופציה הזאת... אם אתה על גג העולם, כולם על גג העולם או רק אתה? כולם על גג העולם, גם אני. אז אין שום משמעות שזה גג העולם. רק אני על גג העולם. אז אתה יותר טוב מאחרים, נכון? מה הבעיה במחשבה הזו? שהיא לא נכונה. אני רוצה להיות מסוגל לחוות אותה ולהיות בסדר איתה. אבל היא לא נכונה. בסיטואציה מסוימת. בסיטואציה הזאת היא נכונה? מה הכוונה לא נכונה? מה הכוונה נכונה? למה אתה לגג העולם? אני אגיד לך, אחד ההנחות היסוד שלי, כאילו, ממה שאני לומד, זה שאני...